אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה הולך? איך אתם מרגישים? אני מקווה שהכל טוב איתכם, ושאתם במצב רוח מצוין. תשמעו משהו. בדיוק היום, ב-17 במרץ 2026, הייתי אמור לטוס לביקור קצר בישראל. כבר למעלה משנה שלא יצא לי לראות את המשפחה והחברים שלי. וכמו שאתם בטח יכולים לדמיין, אני כבר מאוד מתגעגע. כמו שבטח שמעתם, לפני כמה שבועות פרצה מלחמה בין ארצות הברית, ישראל ואיראן. ולפני בערך שבוע קיבלתי הודעה מחברת אל על שהטיסה שלי לארץ מבוטלת. עכשיו, זה לא משהו שבא לי בהפתעה. האמת היא שחשבתי לבטל את הטיסה הזו בעצמי. חשבתי לעשות את זה לא בגלל הסכנה או הפחד מפגיעה של איזה טיל איראני, אלא בעיקר בגלל הבלגן שיש כרגע עם הטיסות לישראל. בגלל המלחמה בוטלו מלא טיסות, ויש המון אנשים שתקועים כרגע גם בישראל וגם בחול. כשראיתי מה קורה, החלטתי שפשוט לא שווה לי לקחת את הסיכון. אבל רגע לפני שביטלתי בעצמי את הטיסה, קיבלתי הודעה מאל על שהטיסה שלי מבוטלת, ושהכסף ששילמתי יוחזר אליי לחשבון. טוב, לפחות בזה אני יכול להתנחם. זאת אומרת שלפחות זה יצא בסדר. כי הסכום שהוצאתי על כרטיס הטיסה מברצלונה לישראל היה הגבוה ביותר שאי פעם שילמתי על טיסה בקו הזה. זה מביך אותי אפילו לומר לכם את המחיר. רוצים לדעת כמה? $1,000 לכרטיס אחד הלוך חזור. אתם קולטים? $1,000 לטיסה רגילה של 4 שעות, שאפילו לא יצאה על איזה חג או משהו. אם אתם שואלים את עצמכם, איך זה יכול להיות שהטיסות לישראל או מישראל הן כל כך יקרות, אז הסיבה לכך היא פשוטה. אין מספיק תחרות. בגלל המלחמה, ואני מדבר כאן
לא על המלחמה שהתחילה עכשיו, אלא על המלחמה הקודמת, זאת שהתחילה ב7 באוקטובר 2023. הרבה חברות זרות הפסיקו לטוס לארץ, ובגלל שיש עכשיו פחות חברות תעופה שטסות לישראל, אז אותן חברות שעדיין טסות, מרשות לעצמן להעלות מחירים, ולפעמים אפילו גובות סכומים אסטרונומיים, רק כי הן יכולות. טוב, יאללה, בואו נעזוב את הסיפור העצוב של הטיסות בצד. ואני רוצה להגיד לכם, ברוכים הבאים לפרק מספר 40. וואו, 40. זה כבר ממש לא צחוק. זה אפילו מתחיל להיות כבר פודקאסט רציני. לכבוד הפרק הזה, החלטתי לדבר עם בת הדודה שלי, ליה. ליה עברה עם ההורים שלה לארצות הברית כשהייתה ממש קטנה, ואחרי שסיימה את הלימודים, היא החליטה לחזור לבד לארץ. נשמע מליה איך היא שמרה על העברית שלה בארצות הברית. נדבר קצת על ההבדלים בין המדינות, וכמובן שנעסוק בחיים שלה עכשיו בתל אביב, בזמן שיורים טילים, ויש אזעקות, וצריך לרוץ למקלטים. אז כמו שאתם רואים, הולך להיות לנו פרק סופר מעניין. אבל רגע לפני שנתחיל בראיון, אני רוצה לדבר איתכם שנייה על משהו שקשור גם אליכם. אחרי הרבה שיעורים עם תלמידים כמוכם, שמתי לב למשהו שחוזר על עצמו. החוסר בתרגול הדיבור בעברית. אם גם אתם מבינים טוב את מה שאני אומר עכשיו, אבל כשמגיע הזמן שלכם לדבר, אתם פתאום נתקעים, זה אומר שאתם פשוט לא מדברים מספיק עברית. אז רציתי להזמין אתכם להצטרף אלינו למפגשי התרגול הקבוצתיים או לשיעורים פרטיים, ולשפר את רמת הדיבור שלכם. טוב, יאללה. חייבים כבר להתקדם, כי יש לנו אחלה של פרק לשמוע היום. אז תגבירו את הווליום וכנסו למצב רוח מצוין, כי אנחנו מתחילים. היי, שלום ליה. היי עומר, מה נשמע? בסדר, מאוד שמח לדבר איתך. גם אני. אני אשמח אם תוכלי להציג את עצמך. אז אני ליה, אני בת 33, אני גרה בתל אביב. במקור אני מישראל, אבל גדלתי בארצות הברית, בבוסטון. בין גיל 3
עד גיל 22. אני בתל אביב כבר 11 שנים, ואני מטפלת ברפואה סינית. אז אני עושה דיקור ומגע ומטפלת באנשים. ליה, קשה שלא לשים לב שהעברית שלך ממש טובה. תודה. תוכלי לספר איך שמרת על עברית כזאת, כשבעצם את רוב החיים שלך לא עשית בארץ, אלא בבוסטון? כן, בטח. אז קודם כל, אמא שלי ישראלית. אז היא הקפידה ממש לדבר איתנו בעברית בבית, גם בארצות הברית וגם בביקורים בישראל. בנוסף לזה, הייתי גם במה שנקרא בית ספר ישראלי בבוסטון, שזה בעצם בית ספר שהולכים אליו אחרי הבית ספר הרגיל, וזה נועד לילדים או של הורים ישראלים, או שעברו מהארץ ישירות לארצות הברית, ושם דיברנו בעברית, וגם למדנו את החגים, וזהו. ועוד דבר אחד, היינו באים לישראל כל קיץ, וכל המשפחה מן הסתם מדברת בעברית, אז גם איתם דיברתי בעברית. אבל אני מניח שכשהיית בארצות הברית, אז עם אבא שלך כמובן, ועם עוד הרבה אנשים מסביב, הכל היה באנגלית, נכון? זה נכון. שאלה ככה שקופצת לי לראש, היה לך סוג של בלבול אם את ישראלית או אמריקאית? כן, אני יכולה להגיד שהרבה פעמים הרגשתי סוג של בין לבין. מצד אחד אני גדלתי בסביבה מאוד אמריקאית, כל החברות שלי היו אמריקאיות, כל הלימודים שלי היו באנגלית למעשה, גם עשיתי תואר ראשון באוניברסיטה בבוסטון, אבל מצד שני אני תמיד הרגשתי גם חיבור לעברית וחיבור לישראל, והייתי גם באה לפה כל קיץ, הייתי מבלה הרבה זמן עם סבא וסבתא שלנו בקיבוץ גינוסר, אז כן, אפשר להגיד שתמיד הרגשתי שאני חצי-חצי, לא לגמרי לפה, לא לגמרי לשם. ויותר מזה, אני יכולה להגיד שכשאני בארצות הברית, אני באמת מרגישה יותר ישראלית מאשר אמריקאית, וכשאני בארץ, בישראל, אני באמת מרגישה יותר אמריקאית מאשר ישראלית. אז זה בא לשני הכיוונים. תגידי, למה החלטת לחזור לישראל? זאת שאלה טובה. אני אגיד את האמת, בזמנו לא באמת החלטתי שאני עוברת לכאן. אני סיימתי לימודים באוניברסיטה בארצות הברית, וקצת חיפשתי את עצמי, לא היו לי תוכניות, ואני בעצם הגעתי לישראל בשביל תוכנית שעבדתי בחווה. זו הייתה תוכנית של מסע, מלא עולים חדשים מכירים את זה. זו תוכנית שנותנת כל מיני תוכניות, לימודים, עבודות
לאנשים שמעוניינים לגור בארץ, ואני מצאתי דרכם תוכנית שבעצם לומדים חקלאות אקולוגית בחווה, לחווה קראו חווה ואדם, והיא נמצאת ליד מודיעין, ושם בעצם הייתי 5 חודשים, עד סוף התוכנית, ואחר כך עדיין לא באמת היו לי תוכניות, ויש לי חבר טוב שהיה איתי בתיכון בארצות הברית, שהוא גם חצי ישראלי, חצי אמריקאי, והוא התקשר אליי יום אחד ואמר לי שהוא עובר לתל אביב. הוא רוצה לעבור לתל אביב, והוא מחפש שיהיה לו שותף לדירה. ולי לא היו תוכניות. אז אמרתי, טוב, אני אעבור מכאן לתל אביב. אין לי מה להפסיד. ומה שנקרא, דברים התגלגלו, ומפה לשם נשארתי פשוט בתל אביב. ככה זה קרה. זה דבר אחד לבוא ולבקר את המשפחה בקיץ, וזה דבר אחר לגמרי לעבור למדינה אחרת ולהתחיל לשלם חשבונות, להתעסק עם בירוקרטיה. מה את חושבת על זה? האמת שזה לא הרגיש לי קשה מדי. א', כי באמת כשעושים עלייה, או מה שאני עשיתי זה קטינה חוזרת, שבעצם נולדתי כאן, אבל עברתי בגיל צעיר, ואז חזרתי. נותנים כל מיני סוגים של עזרה בהתחלה. אז גם קיבלתי סל קליטה, שעזרו לי בעצם עם השכר דירה בהתחלה. ישר נכנסתי לעבודה. האמת שהעבודה הראשונה שלי בתל אביב היה ללמד אנגלית בג'רוסלם פוסט. גם די מהר הכרתי אנשים. הכרתי את בן זוג שלי משהו כמו חודשיים אחרי שעברתי לעיר. הכרתי אנשים בעבודה, הכרתי חברים, ודבר באמת שהכי עזר לי זה השפה. זה שידעתי כבר לדבר בעברית, ידעתי להתקשר לא יודעת, לאיזשהו משרד, לבקש טפסים, ידעתי להתנהל בעצם בגלל השפה. אז היו דברים שלקח לי זמן להבין, אבל זה לדעתי היה הרבה יותר קל, כי כבר ידעתי עברית ויכלתי לתקשר עם אנשים. וגם עברת צעירה, זאת אומרת ישר אחרי האוניברסיטה, לא בנית עדיין חיים בארצות הברית. נכון, לא הבאתי איתי שום דבר באמת מארצות הברית, לא היו לי התחייבויות, אז באמת זה גם משהו שגרם למעבר להיות יותר קליל לדעתי. יש איזה משהו שאת מתגעגעת מהחיים שלך בארצות הברית? כן, יש הרבה. דבר ראשון, אני מתגעגעת לעונות. אני מאוד אוהבת שבבוסטון יש ממש סתיו, חורף, אביב, קיץ. וממש מרגישים את העונות של השנה. וכאן יש חורף שהוא גם לא ממש חורף, ויש קיץ. אז זה תמיד קצת קשה לי, ובגדול גם החום קשה לי, אני אוהבת שקריר.
ואני גם מתגעגעת למשפחה שלי, כי ההורים שלי גרים שם, וגם האחיות שלי, למרות שהאחיות שלי מתכוונות לעבור כאן, זה סיפור אחר. לעבור לישראל. והן רוצות לעבור לישראל, כן. מה עם משהו שקשור למנטליות, למשל, או לאיך שעושים דברים? זה גם כן חסר לך? כן, יש כמה דברים שבאמת אני יותר מתחברת למנטליות שם. דבר אחד זה באמת נימוסים, אז אני מאוד רגילה להתנהל בצורה מנומסת מול אנשים זרים. הדוגמה הכי טובה שאני חושבת עליה, זה נגיד לחצות את הכביש. אז בארצות הברית, כשאתה בא לחצות את הכביש, תמיד, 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 הבן אדם ברכב יעצור בשבילך. וגם יראה שהוא הולך לעצור, שהוא מאט. וכאן אני מרגישה שאי אפשר לחצות את הכביש בלי להיכנס לרחוב. כלומר, אנשים לא עוצרים. זה היה משהו שאני זוכרת ממש הכניס אותי לשוק כשהגעתי לכאן. ועוד דבר אחד זה באמת גם העניין של פרטיות. אני מאוד רגילה מהתרבות האמריקאית על זה ששומרים ספייס בין אנשים. כלומר, אם אתה פוגש מישהו חדש, אתה לא ישר שואל אותו כל מיני שאלות אישיות, או נכנס לו למרחב האישי, בוא נגיד ככה. אומרים בישראל, נכנס לו לתחתונים. בדיוק, בדיוק. אז ההרגשה פה, גם אם זה לא מאוד מובהק, זה שכל אחד נכנס לך לתחתונים. יש בזה גם דברים נחמדים לפעמים, כי באמת בישראל זה נדיר שאתה מרגיש בודד, הייתי אומרת, גם בסביבה של אנשים זרים, כי אנשים מאוד רוצים לדבר איתך, אנשים מאוד פתוחים, אנשים מאוד לא פורמליים, אבל מצד שני, אתה מאוד מרגיש שאין לך הרבה פרטיות. וזה עוד שאני גרה בתל אביב, בתוך עיר. אני חושבת על נגיד קיבוצים, כמו נירים למשל, שם זה בטח עוד יותר. כן, כן. אני לא יודע להשוות לתל אביב, אבל ככל שהמקום קטן יותר, ככה יש פחות סודות שאתה יכול לשמור עליהם. נגיד את זה ככה. נכון. נכון. עכשיו, אני רוצה לדבר איתך, וזאת בעצם המטרה שבגללה חשבתי לעשות איתך את הרעיון, על מה שקורה עכשיו בתל אביב. יש בעצם מלחמה, ונדמה שתל אביב היא אחת המטרות המרכזיות של איראן בעצם. תוכלי לספר לי קצת על האווירה שיש בתל אביב עכשיו בזמן המלחמה? כן, בטח. אז תל אביב היא אכן, לדעתי, המקום המרכזי שמקבלת את האזעקות. תשמע, זה לא קל. אנחנו עוד מכירים את זה מהמלחמה הקודמת, שהייתה ביוני, שאז גם זאת הייתה מלחמה
בין ישראל לאיראן, וגם היו מלא אזעקות, והיינו צריכים ללכת למקלט לא מעט. אז עכשיו זה בגדול הרבה מזה. זה הרבה אזעקות באמצע הלילה, בגלל שאני גרה בדירה ללא ממ"ד או מקלט, אז אני צריכה ללכת למקלט בבניין ליד. זאת אומרת שבאמצע הלילה יש אזעקה, שהאזעקה היא מאוד לא נעימה לשמוע. איפה האזעקה? היא ברחוב, היא בחוץ, היא בטלפון? היא גם בטלפון. אנחנו מקבלים בהתחלה התראה בטלפון, שמזהירה אותנו שיש לנו משהו כמו בין 5 ל-7 דקות, עד שתהיה את האזעקה האמיתית. ואז זה נותן לנו זמן בעצם להתארגן וללכת למקלט. ואחר כך יש את האזעקה האמיתית, שזה מגיע גם מהטלפון וגם מבחוץ. והאזעקה הזאת אומרת לנו שיש לנו משהו כמו 1.5 דקות להגיע למקלט סופית. אז בעצם יש התראה ואז אזעקה. בלילות האחרונים יש משהו כמו 3 עד 4 אזעקות בלילה. איך מתנהלים כשיש כל כך הרבה אזעקות בלילה? כל פעם הולכים וחוזרים למקלט? כן, זה מה שאנחנו עושים. אני כן יודעת שיש חלק אנשים שאפילו שמים אוהל, או מביאים שק שינה וישנים במקלט. אני אישית לא עושה את זה, כי אני מעדיפה לישון בין לבין במיטה שלי, אבל בגדול זה מה שעושים. קמים, הולכים למקלט, מחכים להאזעקה, מחכים להודעה שאומרת שאפשר לצאת מהמרחב המוגן, חוזרים, ואז עד האזעקה הבאה בעצם. יש משהו שאתם תמיד לוקחים איתכם למקלט? אני אגיד את האמת, אנחנו לא לוקחים איתנו שום דבר, חוץ מהכלבה שלנו. אני כן יודעת שיש לא מעט אנשים שלוקחים איתם דברים חשובים, כמו דרכונים, כמו תכשיטים יקרים, ממש יש להם תיק שהם לוקחים איתם כל פעם מחדש למטה עם הדברים האלו. אנחנו קצת פשוט א', כי כבר אין לנו כוח, וכי עם הכלבה שלנו זה גם לוקח לנו קצת יותר זמן להגיע למקלט, אז אנחנו בעיקר רק לוקחים אותה ואת הטלפונים. בדרך כלל, לכל מקלט מגיעים אותם אנשים, כי אם זה קורה בלילה, אז אותם אנשים קבוע יהיו שם. ונוצר איזה סוג של גיבוש. אנשים לומדים איך להסתדר ומכירים אחד את השני, אפילו שקודם הם היו זרים. זה גם במקרה שלכם ככה? כן, אז יש לנו מקלט שאנחנו הולכים אליו, שהוא בעצם שייך לבניין לידינו. לרוב באמת מגיעים אותם אנשים, ובהחלט כן, הכרנו יותר
אחד את השני. לפני כמה ימים, לשכנה שלי, שגם הולכת לאותה מקלט, היה יום הולדת, ואיכשהו אנשים במקלט שמעו שיש לה יום הולדת, ומישהי אחת הביאה לה חתיכת עוגה, עוד מישהי שתמיד סורגת במקלט, סרגה לה בובה קטנה והביאה לה, השכנה שלי עצמה הביאה עוגה למקלט, אז בהחלט כן יש איזשהו גיבוש בין האנשים שבאים לשם באופן קבוע. עוד שאלה שקשורה לזה, אמרת קודם שבימים האחרונים היו לכם מספר אזעקות בכל לילה. איך אפשר בעצם לעבוד למחרת ולנהל שגרה כשכל הזמן צריכים להתעורר, לרדת, לחזור, ויש גם אנדרנלין, אני מניח. זה נראה לי קצת משוגע. כן, זה בהחלט משוגע. אני אגיד באופן אישי, בגלל שאני עצמאית, כלומר, אני מקבלת מטופלים באופן פרטי, אני הורדתי את העבודה משמעותית, גם כי אנשים פיזית לא יכולים להגיע לקליניקה, וגם כי אני לא יכולה להיות מחוץ לבית הרבה שעות, כי אני גם משאירה את הכלבה שלי כאן. אז אני עובדת הרבה פחות בדרך כלל. מבחינת אנשים אחרים זה מאוד קשה. בן זוג שלי יש לו בית קפה, והוא קם כל יום לפני 7, והולך לעבוד כל היום. אין לו ברירה. זה בהחלט מאוד מאוד מאתגר, כי כולנו מאוד עייפים. אף אחד לא ישן טוב. גם אנשים שיש להם ממ"ד בבית לא ישנים טוב, כי הם כל הזמן גם מקבלים את ההתראות בטלפון. אז לדעתי הכל כרגע בתפקוד מיוחד, אפשר לקרוא לזה. כלומר, אנשים כן חזרו לעבוד לרוב, אבל במתכונת מצומצמת ושונה מהרגיל. ולומדים להתנהל עם זה ככה. עכשיו, סיפרת שבן הזוג שלך הוא בעלים של בית קפה. זאת אומרת נכון. שיש לו בית קפה משלו. רציתי לשאול אם יש שינוי בכמות האנשים שמגיעים לבית הקפה עכשיו בזמן המלחמה. אז האמת שבאופן מפתיע, וגם אולי לא מפתיע, אין שינוי מאוד גדול. כלומר, עדיין יש להם הרבה לקוחות שמגיעים, ואני חושבת שהסיבה היא שאנשים מחפשים איזשהו תחושה של נורמליזציה, שהם יכולים עדיין לעשות חלק מהדברים שהם רגילים לעשות ביום יום. וללכת לשתות קפה זה דבר שהוא די בסיסי, לדעתי, ביום יום של אנשים. אז דווקא יש לא מעט אנשים שממשיכים להגיע, וזה נחמד. זה אולי בניגוד למסעדות ולעסקים אחרים שסובלים יותר מהמצב? כן, לגמרי. כי במסעדות זה דבר שא', לדעתי רוב האנשים כרגע
פחות בקטע של ללכת לאכול בחוץ, גם כי זה פשוט מרגיש פחות מתאים, וגם כי זה כל הזמן ברקע המחשבה שתהיה אזעקה, ולאן ללכת. אז ממה שהבנתי, רוב המסעדות כרגע בעצם מתמקדות בלקחת, בטייק אווי. מה התחושה שלך לגבי המלחמה הזאת? אני כבר מלא זמן שומעת על המבצע הזה, כלומר, כבר מספר חודשים אני שומעת שכנראה המבצע הזה יקרה, זה פשוט עניין של זמן. ממה שאני יודעת, ואני לא בן אדם שמאוד מתעניין בפוליטיקה, כנראה שזה האופציה הכי ריאלית בשביל להגיע לסיטואציה יותר טובה ויותר בטוחה גם אצלנו בישראל וגם באיראן. זה לא כיף, ואני גם כמובן בעד שהמלחמה הזאת תיגמר כמה שיותר מהר, אבל ממה שהבנתי מאנשים שדיברתי איתם, זה לצערי משהו שהיה צריך לקרות. עכשיו קודם נגעת בנקודה ששתי האחיות שלך מתכננות לעבור לישראל, ואני רציתי לשאול אותך, בישראל יש מלחמה בערך כל יומיים, ואפשר להגיד שהמלחמה שהתחילה ב7 באוקטובר 2023 בעצם לא נפסקה עד עכשיו. ובארצות הברית אין ממש מלחמה. והשאלה שלי, מה גורם לא רק לאחיות שלך, אלא מה גורם ליהודים שחיים בארצות הברית לחשוב דווקא עכשיו להגיע לישראל? זאת שאלת השאלות. זה קשה לענות לשאלה הזאת, כי אני חושבת שמי שאין לו איזשהו קשר לישראל לא יבין, כי באמת זה דבר לא רציונלי. כלומר, יש פה מלחמה, יש פה איומים של טילים. זה מקום שהוא מאוד מאוד לא פשוט להיות בו מצד אחד. מצד שני, אני חושבת שיש כאן איזשהו ביטחון ואיזשהו תחושה של שייכות ואותנטיות שקשה למצוא במקומות אחרים. זה משהו לדעתי שרק מישהו שמכאן יבין, אבל אני באמת לא יודעת להסביר את זה כל כך. לסיום, ליה, רציתי לשאול אם יש איזה ככה משהו שאת רוצה למסור אולי למאזינים. כן, אני אגיד שאני כמישהי שבאמת גם מזדהה כאמריקאית וגם מזדהה כישראלית, בסופו של דבר אני כאן, גם עם המלחמה וגם עם כל מה שקרה ב3 שנים האחרונות, שזה באמת, יש בזה הרבה דברים שמאוד קשים, אבל בסופו של דבר יש סיבות גם שאני נשארת, ואני מאמינה שעוד אנשים יוכלו גם כאילו להבין
ולהזדהות עם זה. ושהמלחמה תסתיים בקרוב, זה בעיקר. אמן. שתסתיים ותסתיים לטובה. זאת אומרת, לטובה. עם שינוי אמיתי. כן, אמן. אני מאוד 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 מקווה. איזה כיף. אז ליה, המון תודה על השיחה הזאת, ואני מקווה שאני אוכל לראות אותך בקרוב. אני גם מאוד מקווה. דש לכולם. ביי ביי. ביי. זהו, זה הכל להפעם. דבר ראשון, אני רוצה להודות לבוגומיל, שעשה מנוי לפודקאסט. המון תודה לך. ולכם, מאזינים יקרים, אני רוצה להזכיר שאם אתם אוהבים את הפודקאסט וחושבים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, יש הרבה דרכים שאפשר לתמוך בו. דרגו את הפודקאסט בספוטיפיי, עשו לו לייק ביוטיוב, וכנסו לעמוד שלי בקופי. שם אתם יכולים לתרום כסף, לעשות מנוי, וגם לקבוע איתי שיעורים פרטיים, כדי שנוכל לעבוד על הדיבור שלכם. לסיום, אני רוצה להגיד לכם המון תודה על ההקשבה ועל הפרגון. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.